כל החגים הם שבעת ימים. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, חג הפסח גם, חג המצות שבעת ימים. החג היחידי שזכינו לגילוי של שמונה זה חג החנוכה. מעין לעתיד לבוא שבעה רועים ושמונה נסיכי אדם. מספר שמונה זה מספר שהוא למעלה מסדר השתלשלות, מספר שהוא למעלה מההיקף. חג החנוכה זה החג שמרים שהחוץ והפנים שייך לקדוש ברוך הוא. כל החגים עושים את הכל בפנים, ליל הסדר בפנים, שבועות שומעים את עשרת הדיברות בבית הכנסת, סוכות יוצאים לחצר, מתקדמים, אבל חנוכה כבר יוצאים על פתח בית אומן בחוץ, זהו, אין כבר חוץ. החוץ והפנים הכל שייך להשם, להשם הארץ ומלואה, להראות ולהכריז שאין עוד מלבדו, שלמרות שנרות המקדש היו במקדש, אבל היום המצווה על פתח ביתו מבחוץ, למטה מעשרה טפחים, דווקא בתוך רשות הרבים, כי באמת הרי להשם הארץ ומלואה, ואין עוד מלבדו. ולמדנו מהבעל שם טוב בספר התניה, לעולם השם דברך ניצב בשמיים. דברך שאמרת היא רקיה עומד וניצב, ומחיה את כל העולם. כשאנחנו הולכים ברחוב, מה אנחנו רואים? גשמיות. אבל מה האמת של מה שאנחנו רואים? דבר השם, דבר השם זה הכל דבר השם. כשאתה הולך ברחוב צריך להגיד אני רואה דבר השם. אני לא רואה, אבל אני יודע שזה דבר השם. אז כל השנה מדליקים את הנרות בבית הכנסת ויוצאים כלפי חוץ. אבל בחג החנוכה יש כזה כוח להראות שהחוץ והפנים זה היינוח. להראות שלא שייך שום דבר מחוץ לתחום הקדושה. הכל שייך לתחום הקדושה, אין עוד מלבדו כפשוטו. פרסום הניסה, לכן בחבד נהוג כפי שהרבי ביקש, שבכל מקום ברשות הרבים ישימו מנורה. אנשים שואלים, מה זה? זה להכריז שאין עוד מלבדוי. שכל רשות הרבים זה בשביל שיהיה חנוכיה אחת. כל מה שיש רשות הרבים, ששיהודים פעם אחת ידליקו שם חנוכיה, אז זה נהפך להיות מקום קדוש שייך לרשות הקדושה. הרבי היה מבקש שיביאו יהודים, יעמדו ברשות הרבים, יברכו. למה? כדי להכריז שאין עוד מלבדוי. פרסום הניסה. אז אנחנו בכזה חג קדוש, יושבים בליל שישי, הכנה לשבת קודש, מתחילים היום בערב את ההכנה. איך יהודי מתכונן לשבת? לומד חסידות. כי שבת זה מעין עולם הבא. שבת זה יום שכולו טוב. שבת זה קדושה. שבת אין אפשרות, כמו שאומרים בזוהר הקדוש, פרשת תרומה, ולית שולטנה אחרא בכולה עלמין. אין שליטה על החיצונים בשבת. אז מכיוון שמתכונים ליום שהוא מעין לעתיד לבוא, יום שכולו שבת מנוחה לחיי העולמים. שלא יהיה דיבורך של חול כדיבורך של שבת, כי דיבור של חול לא מצליח להתפס באוויר של שבת. לא נתפס באוויר, לא נתפס, אי אפשר. העולם לא יכול לקלוט דיבורים של חול בשבת. אז להתכונן לשבת, אצל חסידים נוהגים תמיד ביום חמישי בלילה לעשות הכנה. מתכוננים, יש יושבים לומדים חסידות, קצת אומרים לחיים, וכל זה הכנה כדי לזכות לחיות עם השבת באופן שנשמה יתרה. אז נזכה בעזרת השם, שבת חנוכה זה שבת פחת בשנה. אין עוד שבת כזו. פעם בשנה יש שבת חנוכה, גם שבת, גם נרות שבת, גם נרות חנוכה. חודש כסלב, החודש של החסידות, חודש של יוטט כסלב, חודש של השמן שבתורה. כל הנס היה עם שמן. שמן זה פנימיות התורה. תורה נמשלה למים, זה נגלד התורה, מרווה. תורה נמשלה ליין, משמח, זה סודות התורה. התורה נמשלה לשמן, רזין דרזין. סודות של הסודות זה השמן. כי יין, אתה מקטט שאת הענבים קצת, יוצא כבר יין. זיתים כדי להוציא שמן זית שהוא כל כך בריא, והוא מאיר את המנורה וכו', צריך לקטוש חזק. יהודי לזכות שהאור של החסידות יאיר בתוכו, זה נגיש. אבל האדם צריך קצת לקטוש את החומריות שלו. בחסידות אתה לומד ובדרך ממילא האבק של עולם הזה נעלם ממך. כמו שאמר הבעל שם טוב, סור מרע ועשי טוב. אמר הבעל שם טוב, סור מרע על ידי ועשי טוב. על פי פשט סור מרע ואחר כך ועשי טוב. אבל כל זמן שלא סרת מהרע אתה יכול להתעסק עם הטוב. אמר הבעל שם טוב, איך אתה סור מהרע? על ידי שתתעסק עם הטוב. וזה החג של חנוכה. מעט אור דוחה הרבה מן החושך. לא להתעסק עם החושך, לא להתעסק עם המידות השליליות, לא להתעסק עם ההרגלים השליליים, להרבות באור. כל הזמן להרבות באור.
עוד מעשה טוב, עוד מחשבה טובה, עוד הרגל טוב, עוד דיבור טוב על יהודי שני, שמפיצים אור בתוך עצמנו, בבית, בחוץ, החושך נעלם ומתעלם, לא רק שונם, הוא נהפך להיות שותף לקדושה. לחיים, לחיים, עוד קצת לחיים, צריך להגיד לחיים, להתחמם, אנשים ברפים בכל השבוע, בכל אופן, היום הכנה לחג, הכנה לשבת, צריכים להגיד לחיים, נלמד איזה קטע ממאמר על חנוכה, שזה יהיה הכנה לשבת. לחיים, לחיים. כדי להודות ולהלל, להודות ולהלל לשמחה גדול. להודות ולהלל, להודות ולהלל לשמחה גדול. על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישוע עושיך. על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. נתחיל את המאמר. זה שחסידים אומרים לחיים לפני שמתחילים ללמוד ושרים ניגון, כי הגמרא אומרת שרבא מתישהו היה לומד עם התלמידים, קודם אמר מילתא דבדיחותא ולבטא נתא פעימא. היום לא מקיימים את זה, באים לבית הכנסת מיום נכנסים עם פנים מקובצות. אבל רבא היה יותר גדול מאיתנו, שהוא בא לבית המדרש, קודם אמר מילתא דבדיחותא. אז שבאים חסידים, אומרים קצת לחיים, שרים, אז זה נכנסים, זה מעין מילתא דבדיחותא. כי רבא גם לא אמר בדיחות. אבל הוא אמר משהו ככה, איזה וורט חסידי, כולם התחילו לצחוק, לשמוח, זה מה שהוא אמר, הוא לא אמר בדיחות. הוא אמר דבר שפותח את הלבבות. הרבי היה עושה, מה היה עושה? הוא אומר שינגנו ניגון, תמיד, לפני ניגון ננגן ניגון. לא היה מתחיל את הדבר, לפני נעשי ניגון. ניגון, והוא אמר שמנגנים לפני זה כדי לפתוח את הלבבות. הרבי היה עושה את זה? הרבי שהיה נכנס לומר שיעור של 3-4-5 שעות עם הפסקות, אבל בהתחלה מיד הרבי אמר שינגנו ניגון. לא מתחיל בדיבורים, מיד התחיל ניגון, ניגון שתיים, היו מנגנים קצת אומרים לחיים, ואז היה נכנס, הרבה היה יכול לשבת 5-6-7 שעות לדבר עם הפסקות, אבל התחלה היה עם ניגון וגם באמצע היה מפסיק שינגנו ניגון, כדי לפתוח תלות, כמו הלווים בבית המקדש, שרים שירה. מה הקשר? זה מוזיקה? זה לא מוזיקה, שירת הלווים בבית המקדש, זה פותח את הנשמה. פותח את הנשמה, השיר שהיו הלווים שאומרים בבית המקדש, הם אמרו את זה באופן של שיר ונגינה. הוא שאל לי שנכיר את הרב, כן? מה היה לו קשר אישי עם הרבי, שיכול לספר לנו? זכיתי והייתי אצל הרבי כמה שנים ברציפות. הייתי אצלו, למדתי איתו, למדתי ממנו איתו, עד עכשיו אני לומד ממנו. כל הזמן, אבל אז הייתי איתו ביחד בגשמיות בעולם הזה כמה שנים טובות, כמה שנים למדתי אצלו בבית מדרש, כל שבת, שמעתי את השיחות שלו, את המאמרים שלו, כן? כן, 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 כן. הייתי לומד שם, למדתי, הייתי תלמיד, תלמיד בישיבה, הייתי תלמיד בישיבה כמה שנים, למדתי שם. גן עדן בעולם הזה, לא גן עדן התחתון, אני לא יודע, גן עדן זה מילה קטנה, זה משהו הרבה יותר גבוה מגן עדן, זה הרבה יותר גבוה מגן עדן, גילוי אלוקות. עולם הזה לא תופס מקום אפילו כקליפת השום, וכל הזמן נמצאים חבוקים ודבוקים באלוקות. אם נכנסים לשבת לבית הכנסת... מה עושים שבת זה? או, אתן לך דוגמה, שבת. שבת בבוקר, באים לבית הכנסת ב-8 בבוקר, לומדים להכנה לתפילה שעתיים, אחרי שבמקווה וכו', בשעה 10 הרבי נכנס לתפילה, תפילה עד 12:15, הפסקה של שעה, קידוש בבית הכנסת, קידוש, מזונות, אלו שרצו היה לחמניות לעשות ככה לחם משנה, הרבי נכנס להתוועדות ב-13:30, ויוצאים מההתוועדות בשעה 6-7 בערב, מתפעלים מנחה וערבית ביחד, והולכים עד הבית לאכול תצ'ונט במוצאי שבת, תחמין במוצאי שבת. הולכים, עושים במוצאי שבת, היה בדיחה, מי שרוצה לאכול חמין מהפלטה, בא שעתיים מבור או פרקחי שבת, עוד ימצא את החמין של חבד על הפלטה, כי רק חוזרים הביתה לאכול תחמין ב-6-7 בערב. אני זוכר התוועדות שהרבי סיים בשבת ב-7:30, אחר כך היה מנחה, היה מנחה, מנחה היה בדרך כלל בדמדומי חמה, אחר כך זה ויצאו לבית כנסת, ואז בא, לפני זה אוכלים קידוש, אז כמה אפשר כבר, לפני, בין התפילה להתוועדות, היו עושים קידוש, היה כאילו
כאילו דברים, והיה קצת עוגות ספוג כאילו, ואילו היו בעלי בתים שהיו כבר עם קרס מנהלים, הם היו רצים הביתה לעשות קידוש ולטום עוד, אבל התלמידים היו, היה חתיכת צלץ הזה. היו אוכלים, זה היה אוכל, זה היה אוכל, לא היה אוכל לצורת עם זה, זה היה אוכל, זה היה תענוג, זה היה אוכל. היה מוציא, היה מוציא, היה לחמניות קטנות, לחמניות, לחמניות, וכל אחד לקח לעצמו לחמניה, היה שם. אחר כך גם סעודה שלישית, הכל היה בעידור, הכל היה, אבל הכל היה בשבע, שמונה, סעודה שנייה, סעודה שלישית, מלווה מלכה, באחד עשרה, לאט לאט, הגיע. ואישה? האישה? האישה שמחה שהבעל בגן עדן, שמחה, היא אומרת רק שלא יצא משם, שישר שם כל השבוע. היא אומרת על הבית, התברך שמו שישר שם כל השבוע. חבד לא עושים סעודה שלישית. חבד עושים, חבד עושה סעודה שלישית, אבל בלי נטילת ידיים. עושים סעודה שלישית, סעודה שלישית זה הלכה. אבל בלי נטילת ידיים, כי כתוב בזוהר הקדוש, היום לא. לומדים שגימל סעודות מזה שכתוב היום, היום. שלוש פעמים כתוב היום, במסכת שבת. פעם השלישית כתוב, היום לא תמצאו בשדה. אז חזל אומרים, מהיום הזה לומדים סעודה שלישית. אז הזוהר הקדוש אומר, רבי שמעון אומר, מזה שכתוב היום לא, זאת אומרת שהסעודה השלישית זה לא כמו שני הסעודות הקודמות, צריכים למעט באכילה ולהרגיש יותר את היום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אז לכן בסעודה שבכל הבתי כנסת, סעודה שלישית, פותלים ידיים, אוכלים משהו ככה קטן. אבל בחבד, בסעודה שלישית שותים קצת יין, מזונות, ומנגנים ניגונים ואומרים חסידות. אומרים חסידות, זה הסעודה שלו, אבל חייבים לטום, לטום. כל החסידים ככה לומדים? לא. היום לא? זה כתוב בזוהר, כן, אבל אז כל החסידים הם מעטים באותו סעודה. לא, זה לא סעודה שיש, אתה יודע, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, כמו בסעודה רגילה של שבת, יש מנה ראשונה דגים, סלטים, אחר כך בשר, סעודה שלישית בכל הבתי כנסת זה טעימה. חומוס וטונה. כן, משהו עושים קצר כדי להדגיש שזה יום זמן קדוש. זמן קדוש לכן לא מעריכים בסעודה, סעודה זה רק כדי שלא יהיה כלות הנפש. יש כאלה שצריכים לאכול סעודה שלמה שלא כדי כלות הנפש, צדיקים יותר גדולים. חב"ד מספיק קצת כדי שלא יהיה כלות הנפש, כנראה. כל הידע, מי שאוכל סעודה שלישית עם נטילת ידיים, ימשיך במנהגו הטוב. כל אחד איש במנהגו ינהג, וזה טוב מאוד. אבל זה הטעם שבחב"ד, סעודה שלישית לא אכלו לחם, מיוסד על דברי רבי שמעון. פעם הרבי אמר בהתוועדות, כתוב בזוהר במקום אחר שרשב"י בערב פסח שחל בשבת, אז מה אפשר לאכול בסעודה שלישית? פרי אפשר לאכול, נכון? ערב פסח שחל בשבת. אז רשב"י אמר דברי תורה בסעודה שלישית, והוא אמר בזה הוא יוצא ידי חובה. כך גם מסופר בזוהר. שהוא אמר היום אין מה לאכול, אי אפשר לאכול, אז הוא אמר דברי תורה, והוא אמר זה. אז הרי בפעם התוועדות אמר, יש כאלו שהם חושבים שהם חסידים גדולים, הם בסעודה שלישית אומרים רק דברי תורה. כי הם רוצים לחכות להיות בדרגה של רשב"י. אז הרבי אמר בכזה חיוך, כזה עדין, הוא אמר, תראה, אם אתה אומר דברי תורה, יכול להיות שמישהו יבוא אחריך ויפרוך את הדברי תורה שאמרת, ואז לא תצא ידי חובת סעודה שלישית. עדיף תאכל חתיכת ארינג, את זה אי אפשר לפרוך. נכנס לך, קיימת את המצווה. הוא אומר, זה אומר דברי תורה, מישהו יגיד, תשמע, דברי תורה שלך, אתה מי יודע אם זה היה כמו שצריך, לשמע, אבל אכלת הארינג זה 100% לשם שמיים, אז קיימת את המצווה סעודה שלישית. להיות בדל אדמות של הרבי זה היה דבר נפלא ביותר, דבר נפלא ביותר. יש איזה סיפור מעשה חיזוק של הרבי שאמר משהו? זה. הרבי אמר שבדור שלנו כל יהודי אסור שיחיה לעצמו. כל זמן חזר על זה. כל אחד מאיתנו הוא נציג של עם ישראל. ואי אפשר שאדם יגיד, אני בקושי מצליח לדאוג לרוחניות שלי, בקושי מצליח לדאוג לחינוך של הילדים שלי, אז מה, אני אעזור ליהודים מבחוץ? ואת זה הוא חזר על עצמו כל הזמן, שהזמן עכשיו זה זמן שמן השמיים מחכים לראות את העניין שכל ישראל ערבים זה לזה, והוא הביא את הפירוש של החמיב, שהערבים מלשון ערבים ומתוקים אחד לשני. שתרגיש בערבות ההדדית משהו מתוק. אתה חותם ערבות בבנק, לפעמים אתה אומר, זה לא מתוק, אבל מה לעשות, אני חייב לה. אבל הריבות שאתה עוזר ליהודי שני להתקרב להשם, זה צריך להיות ערב ומתוק. זה אחד הדברים שהרבי כל הזמן דיבר על זה, ואמר שכל אחד ירגיש אחריות אישית לעזור ליהודי שני. בחנוכה, הרבי פעם, בהתוועדות של חנוכה, אחרי תפילת ערבית היו מדליקים את המנורה, ויש ניגון הנרות הללו, ניגון מאוד ארוך, כזה, למה זה ניגון ארוך? כי אחד האדמו"רים לא היה יוצא, היה לא הרגיש טוב בתקופת חנוכה.
ולנרות חנוכה הוא יצא. אז מה החסידים עשו? התחכמו, והלחינו ניגון הנרות הללו איזה חצי שעה, ואז הכריחו אותו להיות בחוץ חצי שעה. אז מאז אצל חסידים מנגנים את הניגון הארוך, שהיו מנגנים זה אצל הרבה בעריכות, הרבה היה מקשיב, היה פותח את הסידור בנרות הללו, והחזן היה מדליק את הנר, והרבה היה מקשיב, ולפעמים אחרי זה הרבה היה אומר שיחה, היה כזה סטנדר, אם היה רוצה, אני ניגש לומר דברי תורה. וחסידים תמיד מחכים לשמוע איזה וורט, משהו, עוד איזה עניין. אז היה לילה אחד, הרבה אמר שיחה לילה שני, בלילה השלישי או הרביעי, חשבו, יזכו גם הערב לשיחה. הרבה ניגש לסטנדר, והיה רמקול, והרמקול היה מחובר לכל העולם, שאפשר לשמוע את זה מיד בכל העולם, אז היה כזה סימון, אם הרבה ניגש לסטנדר השני, היה כזה טו, ואז ידעו הרבה ניגש לסטנדר, כולם באיקון להקשיב. הרבה הגיע לסטנדר השני, כולם מתחפים לשמוע, אז רבה אומר, מה עומדים פה, מה נדחפים? כל רגע חבל, אפשר לזכות עוד יהודי שידליק נרות חנוכה. צאו החוצה ותכבשו את כל העולם, שלא יישאר יהודי אחד שלא ידליק נרות חנוכה. עזב את הסטנדר ויצא החוצה. אז זה היה השיחה של אותו יום. היה שיחה של דקה, שתיים. הוא אמר, ווסטה, מה עומדים פה? דיבר אתמול שצריך שאף אחד לא יהודי אחד לא יהיה. ובאותו לילה, אני חושב שעד 2-3 לפנות בוקר, בחורים הלכו, חיפשו יהודים בבתים, דפקו ברחובות, איפה? אני זוכר, הלכתי למנהטן. עמדתי בשדרה, Fifth Avenue. זה שדרה, רשות הרבים דאורייתא. שם זה התמצית של עולם הזה, שם נמצא. שם העולמה זה האמיתי. שם אפשר לראות אלוקות בגלוי. עמדנו בשדרה 6-7 מכוניות, ואנחנו, היה קור, קור, ירד פתיתי שלג. ואנחנו עומדים במילים חנוכיות בידיים. Excuse me, sir, are you Jewish? You light candles, Hanukkah candles today. ואנחנו, כמה חבר'ה מפה ומשם, הרבה יהודים לקחו חנוכיות, הרבה יהודים לקחו חנוכיות והניחו, והדליקו נרות, הרי במה שלא יישאר, אחד בלי חנוכיה. אחר הלכנו לבתים, אני זאת, דפקנו בתים, בית. עכשיו הייתי בקיבוץ יפעת. חזרתי, הגעתי לפה מקיבוץ יפעת יחד עם הצדיק הזה. עברנו בבתים, דפקנו מבית, כמה בתים, דפקנו בבתים. הקיבוץ. הקיבוץ, קיבלו אותנו בסדר בפנים יפות, נכנסנו לאיזה מועדון שם, ראינו שם הרבה אנשים, פתאום אני רואה איזה יהודי דתי. יהודי דתי בתוך מועדון, מועדון, זאת אומרת, לא מועדון, מועדון של כזה, מועדון פייס כזה. כן, מה מתברר? יש שם איזה מסיבה משפחתית של מישהו במשפחה מהקיבוץ, והיהודי הזה חסיד גור שגר בבני ברק, הוא בן דוד של אחד מהקיבוצניקים, והם מזמינים אותו כל שנה לעשות את החגיגה של חנוכה. אז הוא כך שמח שבאנו, הוא אמר, תדליק, הוא אמרתי לו, אתה באת, תדליק. מה מתברר? הם מחכים עכשיו לחתן של אחד מהקיבוצניקים שם שחזר בתשובה, והוא צריך להגיע מאזור המרכז ורוצים שהוא ידליק היום. אז הם מחכים לו. אני ישנה וליביר, איפה שהולכים היום? לב ישראלר, איפה? נכנסו שם עכשיו לחנות, חנות לפיצה משהו, היו שם נוער, 5-6 ילדים, יחו את האוטובוס, הדליקו את החנוכיה, רקדו איתנו, כל מקום, אתה רק צריך לצאת, תצא קצת מעצמך, תפוק בבית השני, כנס לחנות שנייה, להעיר את העולם, לא להשאיר, להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו בטוחים של לב ישראלר, שאין יהודי אחד שרוצה להפסיד מצווה, אין. אלו שלא יודעים, לא יודעים, אבל זה אשמה שלנו, כי חס ושלום, אנחנו שכבר יודעים, ואנחנו לא מתייחסים, להתייחס, לתת, להתייחס, לתת לכל אחד, כמה עולה חנוכיה היום. באושר עד מוכרים ב2.5 שקל חנוכיה. קונים כמה חנוכיות, קצת נרות, שטובים, כל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה. נסעתי היום באוטובוס מירושלים לפולה. לקחתי איתי חבילה, עברתי באוטובוס, שאלתי למי אין, אנשים קיבלו בשמחה. אני בטוח שחלק ישתמשו בזה, אני בטוח. הרבה אמרו לי, יש לנו לא צריך, תודה לא צריך, לא מאוד מעריכים את זה לא צריך. כמה וכמה לקחו, חיילים, ואיזה ילד אחד אמר, אני רוצה, אני אדליק עם זה היום. אחת אמרה לי, אני יוצאת לטיול, אני אקח את זה לטיול. אף אחד לא אמר לי, תסתלק מפה, לא, אף אחד לא אמר כזה דבר. כולם, רובם אמרו שיש להם ומדליקים, אבל היו כמה וכמה שלקחו. אסור להיות לעצמנו, אסור, אנחנו עם אחד, עם אחד זה חשבון אחד, עם ישראל זה חשבון אחד, וכל החנוכה זה להראות שמבחוץ, לא להשאיר פינה בעולם הזה שלא נמצאת ברשות הקדושה. חג הזה כולם מחוברים אליו, כולם. חג חנוכה אין יהודי שלא מחובר.
אתה פוגש אנשים, אנחנו הולכים אחר למסיבת חנוכה, חוזרים, הולכים להדליק. יש מקומות שהלכתי שנה שעברה, באזור מגדל עמק מסעדות, הגעתי השנה, היום, ואני רואה שהם הדליקו לבד, בעלי המקום, אנחנו כבר הדלקנו לבד, לא חיכינו לך. הייתי עכשיו במסעדה, הערב במסעדה, יש שם איזה 50-60 אנשים. מסעדה, אתה לא יודע מסעדה, אם זה כשרה, בדץ, בית יוסף, או אידך הריידיס, או שזה כשר בדרגה גבוהה מאוד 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 מאוד. אני לא יודע איזה דרגה זה היה שם, אבל לא היו שם יהודים עם סקנים. מסעדה. הייתי בטוח שאני בא להדליק שם את החנוכיה, כי שנה שעברה, ולפני שנתיים אני הדלקתי שם החנוכיה. שנה באותו חנוכיה הם קנו פחיות משמן, הם הדליקו, הוא אומר לי, הבא לחנוכיה, אומר לי, היום אני הדלקתי לבד. כולם השתתפו איתי. אני הגעתי כבר היה דולג החנוכיה. זאת אומרת שמה שאתה עושה, נראה לך שזה, ואתה רואה שזה כן פועל. שתי מילים, שתי מילים, לא שצריך פה איזו עבודה גדולה. אנחנו צריכים לזכור שכל אחד הוא בן יחיד להבינו שבשמיים. כל אחד מאיתנו, כל אחד הוא בן יחיד, ולמעלה אין פרוטקציות ואין הנחות. מחכים לכל אחד. לכל אחד מאיתנו יש אחריות. חיים לחיים, שאלת מה הרבי דיבר? העניין של חנוכה היה נוגע לרבי, אתה לא יודע מה, איך הרבי היה. היה נוגע לו שלא יישאר יהודי אחד. אני זוכר פעם שהלכתי עם איזה בחור, מבוגר. הלכנו בברונקס, במנהטן. הלכנו באיזה בית של 10 קומות. אם אתה יודע, שם באמריקה יש פרטמנים, פרטמן. בית אחד, G-A-B-G, יש לך בקומה 1-6-7. עברנו, קושים פתחו. אתה לא יודע, בסוף אתה פוגש משפחה אחת יהודית, בבניין של זה. משפחת, והם שמחים שאתה בא, תיכנס. הקדוש ברוך הוא מכל דבר, זה עניין, עניין. לזה הפירוש ללקט את ניצוצות הקדושה. לקטת את ניצוצות הקדושה, כל ניצוץ, הצדיקים היו נוסעים מאות קילומטר להגיד ברכה באיזה מקום, לנקט ניצוץ. לא צריך לנסוע הרחב, אבל על הדרך, כל אחד מאיתנו במשך ימי החנוכה יוצא לפה, יוצא לשם. קח איתך כמה חנוכיות, מה? כמה חנוכיות, 2.5 שקל, קופסת נרות. אתה רק מציע לו, כבר זה אתה עושה קירוב הלבבות. כל שכן שאתה נותן לו, מקבל את זה באהבה, בשמחה, לזכותך, לזכות כל עם ישראל. חיים לחיים, אני מספר את זה כדי שכל אחד מאיתנו יוריד את זה לפועל. יוריד את זה לפועל כי בידינו הדבר. מלמעלה רוצים לראות שאנחנו ביחד, שאנחנו ביחד, ביחד. בפרט עכשיו, שאנשים נדמה להם שכל אחד מושך בחבל אחר, לשים את הכל בצד, אין, יש לנו חבל אחד, תרי"ג מצוות וזהו. זה החבל היחידי שבו כולם נאחזים, לא לדבר על שום דבר אחר. לאחז בחבל של הקדוש ברוך הוא ותרי"ג מצוות. חנוכה, חנוכה, חנוכה. 8 ימים. לצאת, לצאת, לצאת. פסח בייסויים בחוץ. לא, לא. סופגניות ולטקס יחכו לנו בעזרת השם. מוצאי שבת. כן, נמצא זמן לזה, שבת, אבל ככה לצאת. חצי שעה יוצאים, יוצאים. לוקחים את הילדים. את איזה חינוך זה לילדים שלוקחים את הילדים החוצה. איזה ילדים רואים שאבא הוא דואג לכל אחד ואוהב כל יהודי. איזה מה זה נכנס להם. זה נשאר להם אהבת ישראל לשנים. אתה נותן להם... זה שייך לכל מי ש... זה קיום מצוות ואהבת לרעך כמוך. כי פשוטו. מה, האהבה זה לתת לו 50 שקל? 50 שקל וחנוכיה זה... קטעים לפונים, הרבה מה עשיתם לפונים? במירון. קטעים לפונים? קטעים לפונים? כן? ככה דיברתי מירון אולי? אני זוכר מה שדיברתי. לא, אמר יהודי, מה דופק עשרה בדלת? קטעים לפונים, זה דרך כמוך. חבר'ה לחיים. המייס וויקר, חנוכה, אור גדול, אור גדול. אנחנו צריכים להתחבר לראש החנוכה, לזכור שהנרות הלילה איננו בטלים לעולם. אנחנו מחכים לראות את הדקת נרות בית המקדש. על זה אנחנו נמצאים ביחד כולנו, כאיש אחד בלב אחד, באהבת ישראל, באחדות אמיתית. לא להתבלבל מהדברים המבלבלים. להיות קשורים בנקודה. היה צדיק, קראו לו רב מאיר מפרמישלן. היה תלמיד של המגיד ממזריץ'. הוא היה הולך לטבול כל יום בנהר. בדרך לנהר היה ערים, פקעות, כל מי שהיה הולך לשם היה נופל. הוא היה הולך ישב, הוא היה הולך וחוזר. שאלו אותו, מאירל, מאירל, ככה היה, מאירל, וי גייסטדור, איך אתה הולך שם? כל מי שהולך פלטינטנה, כל מי שהולך נופל. אז הוא אמר, אז מסציגו בונדנאוון פלטמניטונטן. שקשורים למעלה, לא נופלים למטה. אז מסצוגי בונדנויבן, פלטמנית הרופונטן. שקשורים למעלה, הוא הלך קשור למעלה. שאנחנו
קשורים להוראות של הרבי, להוראות של צדיקים, הולכים ברשות הרבים, צוג עימוד למיילו. לא רק שלא נפלים למטה, עוד מעלים את המטה למעלה. רב מאיר למר שלא נפלים למטה. בדור שלנו התפקיד הוא לעלות את המטה, לחבר את המטה למעלה. שקשורים למעלה, אמרנו, אתה הולך לדבר השם, לדבר השם, זה גם הולך בשליחות אלוקית. הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו למצרים. היום לא צריך למצרים. יש פה מיצרים גבולים באזור שלנו. שם צריך להיכנס ולהביא את האור, את האור. אני בטוח שאפילו ברכסים יש מקומות שאפשר לדפוק בבית. אבל בטח פה באזור, מה השאלה? אז יש את היציאה הראשונה, הרגע הראשון, שנדמה לך איך לצאת, זה הרגע הראשון. יוצאים ואנחנו יוצאים, אוי לו מה זה שלנו, מחליטים, וזהו. כי זה האמת. למי שהיה חולם הזה לצד הקליפה? מה פתאום? צד הקליפה זה לא כקוף בבני אדם, כאילו. שום דבר, זה היה... העולם הזה שייך אלינו. זה... עד כאן היה הכנה ללימוד המיימר, נלמד קצת המיימר בפנים. חיים לחיים. יש לכם תנו רבנן. תנו רבנן מצוות נר חנוכה, בית שמאי אומרים, יום ראשון מדליק שמונה. מכאן ואילך פוחת והולך. בית הלל אומרים, יום ראשון מדליק אחת. מכאן ואילך מוסיף והולך. טעמה דבית שמאי כנגד פרי החג. וטעמה דבית הלל דמעלין בקודש. בית שמאי מיד התחילו על כל הקופה, שמונה ימים. בית שמאי זה כאילו, למרות שהם תמיד מקפידים, גבורות, פה הם החליטו ללכת ככה עד הסוף, לא לאט לאט הגרשנו. שמונה ימים, תתחיל עד הסוף. חסדים אומרים לך, תחיל להריבר, לך על כל, על הכל. אחר כך לאט לאט. פער, פער זה דינים. הנרות מדברים, מדליק שמונה ימים, פוחד ועולה. לא, כשאתה מדליק שמונה ימים, אז פרי החג, הקליפות, התוקף של הקליפות הולך ומתמעט. פרי החג זה הקליפות. בית הלל אומרים, רגע, לא כולם. מה זה המושג, סליחה, לחתחיל הריבר? חתחיל הריבר פרוש ככה. הרב מהרש אמר, העולם אומר שאם אי אפשר ללכת ישר, תלך מלמעלה. ואני אומר, מלכתחילה תלך מלמעלה. אבל בדרך כלל שלאדם יש איזו בעיה, אומר, נעשה ככה, נעשה ככה, נעשה ככה. אם לא יצליח, אז נעשה איזה משהו ככה, נצא מהכלים. לא זה הרי במער... נעשה איזה משהו ככה, הוא פרצת, נעשה משהו. אבל בוא ננסה קודם ככה ללכת. אמר, שהעץ הערה עומד מולך, אם תתחיל להתמודד איתו, הסברים לפה לשם, תגידו לו, כתחילה אני הולך עד, על הכל, אני הולך מלמעלה. לא נכנס לענייני עולם הזה להתעסק, לעמוד מול הקליפה בדיונים. זה הפירוש לכתחילה הרי בו, הוא פרצת לכתחילה. זה צריך מאוד להיזהר שעושים כך, לפעמים האדם עושה כאילו פעולות שלא שייך למדרגתו. אבל מצד שני, אסור לאדם להתמודד אחד מול השני. תמיד צריך לבוא במקום יותר עליון. אם אתה מתמודד אחד מול השני, הוא מכה בך בחזרה. אתה צריך תמיד להיות כתחילה הרי בו. לא, לא בכלל לא רוצה לדבר איתך על זה. אני הולך על הכל. הנה, בית שמה אומרים, שמונה נרות תדליק. אנחנו הולכים, החג היה שמונה, אל תתחיל אחד אחד. תתחיל מיד שמונה. הקליפות תראו שאתה התחלת עם שמונה, יברחו לגמרי. בית הלל אומרים, תשמע, מה לעשות? עדיין גלות. נר אחד, עוד נר, הולך לאט לאט, שני הדעות הן נכונות. אבל בית שמה באים ככה מלמעלה. הגמרא אומרת שבית שמה היו בדרגה יותר גבוהה עם בית הלל. בית הלל, כמו שכתוב בקבלה, זה הלכה כבית שמה. רק לעתיד לבוא יהיה הלכה כמו בית שמה. כי היו חריפת פי. היו חריפים יותר. הטעם שההלכה כבית הלל, היא נוחין ועלובין היו. אז מי שנוח ועלוב, אז אפילו שהוא לא כזה חריף, זכה שההלכה כמותו. אבל בית שמאי היו חריפת פי, בית שמאי היו עד הסוף, על הכל, אין הנחות. הולכים על הכל, הכל שייך לקדושה, בלי פירור אחד לא משאירים במקום אחר. בית הלל אומרים, תשמע, מה לעשות, חיים בעולם הזה? צעד אחר צעד, צעד אחר צעד, צריך את שני הדברים. בראש צריכים להיות כמו בית שמאי. לעבוד צריכים לפעמים כמו בית הלל. אבל הראש צריך לעבוד כמו בית שמאי. אז בית שמאי אומרים, כמו שפרי החג פוחת והולך, אז ככה פה פוחת והולך. בית הלל אומרים, עלים בקודש. ידוע דיוק כבודושת אדמור הזקן, בעל התניא, מה העניין נר חנוכה לפרי החג? מה הקשר? הגמרא אומרת, שמכיוון שפרי החג הולך ומתמעט, גם נר חנוכה מתחיל 8-7, בפרט לפי מה שכתב כבוד דושת אדמור הצמח צדק, שגם בית הלל לא פליגה רק משום דמעלין בקודש. הצמח צדק אומר, באמת בית הלל אומרים אנחנו סוברים גם כמו בית שמאי.
שצריכים להתחיל משמונה. אבל הטעם של מעלין בקודש ומצד פרי החג שייך לחנוכה. עוד מעט נבין מה הקשר בין פרי החג שמקריבים בחג סוכות, וזה הולך ומתמעט, איך זה שייך לעניין של חנוכה. אבל בית הלל אומרים, הטעם של מעלין בקודש כל כך חשוב, שלמרות שפרי החג כן אומרים שצריכים להתחיל מלמעלה למטה, אבל מעלין בקודש עדיף על זה. אבל הצד השווה שביניהם, שלפי דעת בית הלל ובית שמאי, חג חנוכה קשור עם חג סוכות, ומה הקשר התוכני? בעניין פרי החג. איך רואים שבית שמאי שבטילל גם פרי החג? לא, זה הצמח צדק כותב ככה. הוא אומר, יש לו איזה דיונים, הוא מביא ראיות לזה, הרבה לא מביא פה את הראיות, הוא רק מצטט מה שהוא מביא את זה. מה שמבואר בכמה מקומות שהשייכות בחנוכה לסוכות, איש ששניהם הם שמונה ימים, זה מספר שמונה מורה על בחינה של למעלה להשתלצלות, הרי זה גוף הצריך ביור, מהו הקשר לסוכות וחנוכה לבחינה של למעלה משתלשלות, שמצד זה הם שמונה ימים. מה כתוב בכמה מקומות? שהקשר הוא במספר. שבע זה מספר של עולם הזה. שמונה זה מספר של העתיד לבוא. כינור של שמונה נימין, מילה בשמיני וכולי. מה הקשר באמת? למה סוכות קשור עם הבחינה של שמונה? ולמה חנוכה קשור עם שמונה? מה זה יותר טוב מהעניין של סוכות וסליחה, של פסח וסוכות עד שמיני עצרת, זה שבעת ימים. וגם הרי זה שתקנו נרות חנוכה מפני הנס שהיה בנרות המקדש. ומכיוון שבמקדש היו זי נרות, מדוע בחנוכה יש שמונה נרות וימים? במקדש היו שבע, אז איך אפשר להוסיף? בל תוסיף. אתה עושה נס על מה שקרה במקדש. נכון שהנס הספיק לשמונה ימים, אבל נרות המקדש היו שבעה ימים. גם צריך להבין מה שהפרגלייך ההשראה, דנרות חנוכה, הוא לא לחג הסוכות בכלל, אלא גם לפרי החג דווקא, דלכאורה, הרי נרות חנוכה שייכים למנורה. נרות חנוכה מפני הנס שהיה בנרות המנורה. ופרי החג הקריבו ככל הקורבנות על גבי המזבח, והרי מנורה ומזבח הם שני כלים שונים, ובפרט לפי המבואר בקבלה וחסידות. ונרות וקורבנות עבודות שונות, ועד ששלחה נרות גדולה משלהם קורבנות, אינם פתלים לעולם? מה הזכר של נרות החנוכה למנורה? המנורה הייתה בפנים, המזבח היה בחוץ. בקבלה מבואר בריחות שההבדל בין החוץ לפנים, העבודה של החוץ זה בירור עולם הזה. אז מה שהקריבו על מזבח החיצון, היה בזה חלבים, איברים, פדרים, הרמת הדשן, כל זה מרמז על החלק הרע של עולם הזה, שצריך להפריד אותו מצד הקדושה, שורפים אותו, מוצאים אותו מחוץ למחנה. המנורה, כל העבודות בפנים, בפרט המנורה, זה כבר החלק של הפנים. כי בית המקדש הוא בנוי באופן של סדר ההשתלשלות. קודש הקודשים זה הצילות, הקודש זה עולם הבריאה, ואחר כך מחוץ לקודש העזרה זה עולם היצירה, והחצר זה עולם העשייה. יש עריכות בספרי החסידות לבאר איך שכל כלי בבית המקדש מכוון בעולם העליון, ואחר כך איך בגוף האדם יש גם את החלוקה של הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, וכל דבר שאדם עושה זה קשור עם זה. המנורה שהייתה בקודש והמזבח זה דברים שונים לחלוטין, כי ההבדל בין הקודש לעזרה זה ההבדל בין עולם הבריאה לעולם היצירה, שזה הבדל מהותי. זה עולם שרובו טוב וכמעט אין בו רע. עולם היצירה זה חציו טוב וחציו רע. אתה לוקח ואתה אומר ככה, למה מדליקים נרות החנוכה כנגד פרי החג? פרי החג הקריבו על מזבח החיצון, שהוא קשור עם העולם הזה, בירור הטוב מהרע. המנורה הייתה כבר בפנים, במקום שרק כהן נכנס, והמנורה אין בפסולת, זה אור בכלל, רק ננסה לתאר. מנורה ומזבח עם קורבנות ושחיטה ודם ונחלוך, הכל זה עבודת קודש, אבל אחרי הכל שאתה מסתכל על המנורה, איך שהמנורה מהירה, ואיך שהמזבח היה נראה בגשמיות, זה סמל של מלחמה עם עולם הזה, בירור הקליפות וחלק כהנים אוכלים, מעלים את הניצוצות לקדושה. ומנורה זה משהו שכולו קודש, אז איך פה אתה עושה חיבור בגמרא, ואתה אומר שהסיבה שבית שמאי אומרים, וגם בית הלל מודים לזה, שהקשר הוא מצד פרי החג,
תעשה משהו כנגד המנורה. איך אתה מחבר מנורה ופרי החג, שהם שני סוגים ושני נושאים שונים בבית המקדש, גם על פי נגלד התורה, וכל שכן על פי פנימיות העניינים, זה שני רובדים אחרים לגמרי. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון, שלך גדולה משלהם. מי זה משלהם? מהנשיאים שהקריבו קורבנות. הנשיאים הקריבו קורבנות, וחנוכת המזבח שלך, גדולה משלהם, כי נרות זה משהו אחר לגמרי. אז אתה רואה שזה אור אחר לגמרי, אז איך אתה פה לוקח דבר שהוא גבוה, ואתה עושה אותו זכר לדבר שהוא כביכול בערך אליו, נמוך מדרגתו. הגות הקשה, אה? בחסידות אין קושיות. בחסידות יש רק צריך להבין. בניגלה יש קושיות. כי בניגלה זה לברר את הקליפות, אז כל קושייה אתה שובר את הקליפה. בניגלה זה יש רק קור, אז רק צריך להבין. צריך להבין, וצריך להבין, וצריך להבין. הכל ברור והכל אמת, רק אני צריך להבין. בניגלה יש שרוק לך קושייה, כי בניגלה צריך לברר, לשבור את הקליפס, אז זורקים קושיות. כתוב בזוהר, קושיה מסתרדו. כל הקושיות באים מסתרדו. בקדוש אין קושיות. בקדוש הכל בהיר. לתמן לא קשיה, לא מחלוקת, שם הכל בהיר. שם זה כבר האור, זה אחרי הבירור. הבניגלה זה הבירורים. נחסיד את זה כבר למעלה מהבירורים. פנימיות התורה זה הכל ברור ומנהיר. של הרבי הכל היה בהיר, אה? בקדושה, בפנימיס הכל בהיר, כן, כן, כן. גם אם יש דיונים בזה, אז זה הכל בתוך המוצ... זה ההבדל בין פנים לחוץ. העבודה של ניגלה דה תורה זה לברר את הקליפות, כך כתוב. שיהודי לומד, כתוב שהאריז על היה מזיע בלימוד. שאלו אותו רב, אתה לא יכול ללמוד בלי להזיע, מה אתה מזיע? זאת אומרת, ככה אני שובר את הקליפות. הוא היה מזיע נוטף זהה. הוא היה לומד כל השבוע, אריז, היה לומד כל דבר, שבע דרכים על דרך הפשט, ודרך אחד על דרך הסוד. שבת היה לומד כל דבר, שש דרכים על דרך הסוד, ואחד על דרך הפשט. ביום חול הוא היה מזיע בצורה לא רגילה, הוא היה מזיע נוטף מנו זהה. זאת אומרת, ככה אני שובר את הקליפות, שמזיע. הזהה של מצווה. גם צריך להבין מה שמצוותה של נר חנוכה אם יש תשקע חמה. נר חנוכה דווקא אם יש תשקע חמה. ידוע הדיוק בזה, דנרות המקדש הדליקו מפלג המנחה, שהוא רביע קודם השקיע. וכיוון שנרות חנוכה מפני הנס שהיה בנרות המקדש, בפרט שכל דה תקון רבנן, כן דה אורייתא תקון, היה ראוי לכאורה שתהיה זמן הדלקת נרות המקדש. למה מצוותה היא דווקא משתשקע החמה? כל נרות חנוכה זה כנגד נרות המקדש. נרות המקדש היו מדליקים דווקא, מתי היו מדליקים? שהפלג המנחה, שהוא רביע קודם השקיע. פה המצווה מתחילה מי שתשקע החמה. כל זה תקון רבנן, כן, זה ראית תקון. אז אם כן, כמה שאלות יש לנו? יש לנו פה, מה הקשר בין סוכות לחנוכה במספר 8? למה שניהם קשורים, שניהם קשורים? עם הבחינה של למעלה מסדר השתלשלות. שאלה שנייה, מה הקשר לפרי החג? בפרט שפרי החג הם במזבח והם בחוץ, ונרות המנורה הם בפנים. שאלה שלישית, בזמן ההדלקה. למה אז, אם זה כל תקון דאורייתא, כל תקון רבנן, כי אין תאורייתא תקון, מדוע נרות המקדש מדליקים מפלג המנחה, ונרות שלנו מדליקים דווקא משתשקע החמה. חסידות כתוב, נר חנוכה מצוותה משתשקע החמה. נר חנוכה המצווה שלה, להשקיע את החמימות של הקליפות. נר חנוכה מצוותה, מה התפקיד שלה? שתשקע החמה, להשקיע, ברוכים הבאים, להשקיע את החמימות. פרק ב'. קודה עשה ביור בזה. איך השם, איך השם? מתן? זה אתה נותן לתורה, מתן על שם מתן תורה? איך החבר שלך, איך השם שלו? נחמיה, אהלן וסהלן. לכבוד כאלו צדיקים צריך ניגון. איי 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 איי
נקודת הביור בזה, דעניינם של נרות חנוכה ולהאיר את החושך. דין הנס דחנוכה היה לאחרי שנכנסו היוונים להיכל, ותימו כל השמנים שבהיכל. שהתגברו את החושך דהיוונים הייתה עד כדי כך, דלא רק שנכנסו להיכל ותימו את ההיכל, אלא שתימו גם את כל השמנים שבהיכל. מה זה מבחינה רוחנית? דשמן הוא בחינת קודש, שמן משחת קודש. כמו שכתוב, קודש מילה בגרמי. בדוגמת השמן, שצף על גבי כל המשקין ואינו מתערב עמהן. הם תימו לא רק את ההיכל, גם את השמנים שבהיכל. הדרגה של שמן, שמן צף על גבי כל המשקין. בספירות למעלה, כל דבר יש לו שורש למעלה. אין דבר שאין לו שורש למעלה. ואם אנחנו רוצים להבין מה הדבר אומר למטה, צריכים להבין מה השורש שלו למעלה. השורש של השמן למעלה זו ספירת החוכמה. למדוע? כי שמן צף על גבי כל המשכין. נקודת החוכמה זה נקודת ההתחלה של הכל. ההתחלה של כל דבר זה הברקה. אדם חושב, אחר כך מתחיל להתבונן, לחשוב, משלים, הסברים. קודם יש לו את ההברקה הראשונית. הברקה הראשונית זו נקודת החוכמה של הדברים. איכל, איכל מרמה זה עניין של בינה. איכל. בזוהר הקדוש כתוב שחוכמה ובינה זה נקרא נקודה בהיכלה. נקודה בהיכל. הספירת החוכמה נקראת נקודה, נקודת התמצית, והבינה זה ההיכל. ותמיד כתוב בחסידות, תיזהר לא לאבד בהיכל את הנקודה. לפעמים אנשים נכנסים להיכל, כמו שנכנסים לסוגיה, שאלות, קושיות, הסברים, ובסוף הם שוכחים על נקודת המוצא, מרוב שהם מתפלפלים בכל מיני דברים. איכל זה אותיות היי, היי יוד, שם השם, כל 50 שערי בינה. היכל זה 50 שערי בינה, כל הדרכים של הבינה. שהיוונים נכנסו להיכל, לא רק שהם תימו את ההיכל, אלא הם תימו גם את השמן. הם רצו לתמות את השמנים. הם הצליחו לתמות שמן, אבל היה שמן אחד שהם לא הספיקו לתמות. זאת אומרת שקליפת יוון באה ללכלך ולתמות את השכל דקדושה, ולא רק את השכל דקדושה, גם את נקודת החוכמה הם רוצים ללכלך, אבל בסוף הם לא מצליחים. נשאר נקודה עצמית שבה הם לא מצליחים לגעת. אז אנחנו צריכים להבין איך קליפת יוון מתמים את החוכמה, את הבינה, ואיך הם מתמים אחר כך, איך רוצים לתמות את כל נקודת החוכמה, עד שמן השמיים אומרים לה, יש נקודה שאי אפשר לתמות לגמרי, שזה נקודת החוכמה. זה בהקדימה שמבואר במדרש, ובגמרה, מסכת מגילה, שתלמי המלך ביקש מהזקנים לתרגם את התורה. הכניס אותם ל-70 חדרים, והם עשו שינויים, השם נחה דעתם, והם עשו תיקונים שיתים לדעתו. מה התיקונים שהם עשו? אחד מהתיקונים שהגמרא אומרת, במקום בראשית ברא אלוקים, אלוקים ברא בראשית. כי אם יהיה כתוב בראשית ברא אלוקים, יחשוב תלמי המלך שבראשית זה שם של מישהו שברא את האלוקים. אז הם כתבו אלוקים ברא בראשית. אומרים בדרך הלצה, הוא שם אותם ב-70 חדרים. אז אומרים זה נס, שהיו ב-70 חדרים, וכל אחד כיוון, השם כיוון. אז אומרים בדרך ההצעה, הנס הוא שם אותם שם, זה לא נס, זה טוב מאוד. אם היה שם אותם בחדר אחד, היו מתווכחים, לא היו מגיעים לשום דבר. כי נמצאים באותו חדר שני יהודים, יש ויכוח, הוא אומר ככה, הוא אומר ככה. לעולם לא היו מגיעים לידי החלטה. זה הרב שלי אמר ככה, הרב שלי אמר ככה, אתה יודע, מתחיל להיות ויכוחים של תורה, אבל ויכוחים שלא נגמרים. שם אותם ב-70 חדרים, אז אין ויכוחים. כל אחד, הקדוש ברוך הוא שם לו בראש, וכל אחד ניבא מלמעלה את הרצון השם. נחזור לענייננו, הם כתבו אלוקים ברא בראשית. בחסידות שואלים שאלה. רגע, איזה אות יותר חשובה, א' או ב'? איזה אות, מה אתם אומרים, מה איזה אות יותר חשובה, א' או ב'? א', האות הראשונה. אם ב' אות יותר חשובה, היה הולך ב' א' ג', א'. א', אלופו של עולם, אלוקים. הם תרגמו לתלמי אלוקים ברא בראשית. למה בתורה שלנו לא כתוב ככה? למה בתורה שלנו כתוב בראשית ברא, ולא כתוב אלוקים ברא בראשית? זה מובן, זה בראשונה, זה ברור.
אבל למה לך לכתוב ככה ולא לכתוב יותר ברור כדי שלא יהיה מקום לטעות? אתה יכול לכתוב אלוקים ברא בראשית את השמיים ואת הארץ כדי שלא יהיה מקום לטעות אף אחד. אתה אומר שאצלנו זה ברור, נכון, אתה צודק. אבל אם היה כתוב ככה, יכול היה יותר טוב. שנדע שאצלנו חסר להבנה. איך אתה נותן לבית? כמה גמרות ככה? בדף בית. או, אז מוסבר על זה בתורת החסידות בסגנון שאומרים כאן, שהאלף זה האלוקות שבתורה, והבית זה ההבנה שבתורה. עכשיו, אצל גוי אין אלוקות בתורה. אצלו הכל מתחיל רק משכל. אז אצל גוי מתחילים באות בית, באות א', כי האלף שלו זה ההבנה שבתורה. אצל יהודי, אבל הוא מבין שמעל מה שהוא מבין, יש גם אלוקות. כל דבר הוא ברגע, אבל מה, תגיד לי מה הקטע האלוקי שבזה, מה העניין האלוקי? האריז"ל כותב בברכת המזון, ועל תורתך שלימדתנו, ועל תורתך שבעולם האצילות, שלימדתנו בעולם הבריאה. זאת אומרת, יש את התורה קודם איך שהיא בעולם האצילות, בעולם עליון. אחר כך זה יורד כאן למטה. היוונים לא יכלו לסבול שעם ישראל מתייחסים לתורה בתור עניין אלוקי. אם אתם מתייחסים לתורה בתור עניין של שכל, ניחא. אבל מה זה שאתם מתייחסים לתורה בתור עניין אלוקי? הם לא הבינו איך זה יכול להיות שיש פה עניין אלוקי של למעלה מהבנה והשגה. והם ניסו לתמות את ההבנה והשגה של יהודי, שיהודי ייקח את התורה רק בשכל ולא בתור שכל אלוקי. אנחנו יודעים כל דבר בתורה זה אלוקות. הרמב״ם כותב בהקדמה לפירוש המשניות, שמי שאומר שאנוכי השם אלוקיך זה יותר קדוש מבאחות לא תן תמנע, והוא מזלזל במילים ותמנע איתה פילגש, הוא כופר. אם יש פסול בספר תורה במילה פילגש, ספר תורה פסול. כל התורה שמותיו של הקדוש ברוך, כל התורה זה שמות של השם. את זה היוונים לא יכלו לסבול. הם לא יכלו לסבול שיש ליהודי בתורה את העניין של האלוקות שבתורה. והם רצו לתמות את ההיכל ואת השם, אלא הכוונה לומר, לתמות את ההבנה וההשגה שבתורה, ולתמות את העניין הזה שיהודי קשור לקדוש ברוך הוא בעצם בנקודת החוכמה. רצו לתמות את השמן, שמן שצף על גבי כל המשקין. בואו נראה בפנים. ומזה מובן שזה שתימו את כל השמנים שבהיכל, נוגע בפרט זה עוד יותר ממה שתימו את ההיכל. אף שקדושת ההיכל היא דרגה נעלית בעשר קדושות, כדי מוכח גם מזה, שגם לאחרי שבאו בניך ותיארו את מקדשיך, בכדי שיוכלו להדליק את המנורה, וצרכו לנס דווקא. מתחיל מהנס שמצאו פח אחד שמן טהור, חתום בחותמו של כהן גדול. מה זה מרמז? שמצאו זה כבר נס. זה כבר נס, המציאה עצמו זה כבר נס. איך יכול להיות שהם תימו את השמנים? כי השמנים מרמזים על אור שהוא קשור עדיין עם סדר השתלשלות. יש את העשר הספירות. חוכמה זה חלק מהספירות. אבל הפח שמן טהור זה מרמז לאור האינסוף של למעלה מהשתלשלות. שם אי אפשר לתמות. אפשר לתמות רק את האור האלוקי המוגבל. אבל את האור האלוקי של למעלה מההגבלה, שם אי אפשר לתמות. זה הפח שמן שחדנו מחוד... מה פתאום כהן גדול חתם על זה? כי זה היה מרמז לנקודת היהדות שיש אצל היהודי. כל ספרי החסידות שמדברים על הפח שמן הטהור, אומרים זה נקודת היהדות שנמצאת אצל כל אחד מאיתנו, ששם אי אפשר לתמות את זה אף פעם. אפשר לתמות קצת את השכל, את הלב, אבל את נקודת היהדות, כמו שאמר אדמו"ר הזקן, יהודי לא יכול ולא רוצה להיפרד מהשם אחד. למה? כי יש לו את הפח שמן הטהור בנשמה. שהפח שמן הטהור בנשמה זה האור אינסוף של למעלה מהשתלשלות שחיצונים לא יכולים לגעת בו. זה לא שהיוונים לא נגעו בו. הם לא יכלו לגוע בפח שמן כזה. כי פח שמן שחתום בחותמו של כהן גדול, זה נקודת הנשמה. בנקודת הנשמה אי אפשר לגוע ביהודי. אפשר לגוע ברובדים של השכל, הרגש. בלשון החסידות, אתה יכול לפגום בנפש, ברוח, בנשמה. אבל לא בחיה יחידה. חיה יחידה זה יחידה ליחדך. זה עצם הנשמה, שם אי אפשר לפגום. השם ישמור שאדם עובר עבירה. אז הוא פוגם בדרגת הנפש. השם ישמור אם אדם חייב קראת לו על אף אחד, ונחרטה הנפש. הרוח לא. הרוח והנשמה לא. לא יכולים להיקראת. הם נשארים שלמים. הפוך, מהמקום הזה אפשר לתפור בחזרה את הנפש בחזרה. שלכן כל ישראל יש להם חלק עולם הבא,
גם מי שכתוב עליו שאין לו חלק עולם הבא, זה רק על דרגת הנפש שבו. על דרגת הרוח והנשמה וחיי היחידה הוא יזכה לעולם הבא. גם אלו שכתוב שאין להם, זה רק שהנפש שלהם לא תהיה באותו מקום. אבל בדרגות, זה הפח שמן הטהור של כהן גדול שהחיצונים לא יכולים לגוע בו. וזה מה שמתגלה אצלנו בחג החנוכה, מתגלה הנקודה האמיתית שאנחנו קשורים עם השם, ועל זה אי אפשר לוותר. שלכן, כמו שאמרנו בתחילת הדברים, כל יהודי מרגיש קשר לחנוכה. מכיוון שמדובר פה על נקודה עצמית של פח שמן טהור, שהחיצונים לא יכולים לגעת בו, לכן כל אחד קשור לזה. אין אחד שאומר לו, אני לא רוצה. כל אחד קשור לזה. כי זה פח שמן טהור, זה הדרגה של 8. עכשיו זה רק מסתדר עם מה שאמרנו, 7. בית המקדש, באופן כללי, זה אור אלוקי של מספר 7. הפח שמן שהגיע על ידי מסירות נפש של חשמונאי או בניו, צריכו להגיע לאור של למעלה מסדר השתלשלות. בדרושי החסידות יש עריכות גדולה שהאור שמאיר בחנוכה הוא יותר גבוה מאור שאיר בית המקדש. כי זה מהפך שמן שגם אם מתמים את בית המקדש, את הפך שמן הזה אי אפשר לתמות. עד כדי כך. עד כדי כך. זה נקודת האלוקות, נקודת האמת שיש ליהודי, שזה אי אפשר לתמות, אי אפשר להחריב ואי אפשר להרוס. גם שהיוונים והרומאים נכנסים, את זה הם לא יכולים לגוע, כי זה פח שמן טהור. חיים לחיים. אמן. קדמו אחר כן, שלגבי אור זה, איזה אור? האור של למעלה משתלשלות, גם חושך לא יחשיך. ועד הרבה, אור זה מאיר את החושך, שגם החושך יאיר. זה אור כזה שלא רק מגרש את החושך, זה אור כזה שמאיר את החושך. ועליו כתוב, והוויה בתוספת וו יגיע חושקי. והוויה. יש הוויה, בלי וו, זה הוויה דלטטה. זה 10 ספירות. והוויה בתוספת וו, זה הוויה של למעלה משתלשלות. זה מאיר גם את החושך. וזהו, שנר חנוכה מצוותה משתשכח עמד דווקא. כי עניין, נרות חנוכה הוא להאיר את החושך. זהו גם מה שנרות חנוכה הם 8 דווקא, וכן יוי מדחנוכה תמנה יעינון, שמספר 8 מורה על בחינה של למעלה משתלשלות, שמצד בחינה זו דווקא אפשר להעיר גם את החושך. עכשיו מובן למה בית המקדש הדליקו מפלג המנחה, וחנוכה זה משתשכה החמה. בית המקדש אמרנו עיר אור מוגבל של סדר השתלשלות. והראיה שהיוונים מרימח שמם הצליחו לתמות את זה. אם זה היה אור של למעלה משתלשלות, לא יכולו לגוע בית המקדש. זה שהם הצליחו לתמות את בית המקדש. וזה שהרומאים ונבוכד נצר הצליחו להחריב את בית המקדש, כי עיר שם האור שבסדר השתלשלות, אור ששייך לעולמות, אור כזה קליפות יכולים לנגד עליו. אבל הפח שמן הטהור זה אור של למעלה מסדר השתלשלות, זה אור של למעלה מסדר עולם, אור שהוא בלי גבול, אור אינסוף, אור שמגרש את החושך ומאיר את החושך מהדרגה של והוויה יגיע חושקי על דרך בית המקדש של העתיד לבוא, שלא יוכלו לגוע בו יד חיצונים בשום פנים ואופן, כי שם בבית המקדש של העתיד לבוא, בכל בית המקדש יאיר אור אינסוף של למעלה מהעולמות. ולכן נר חנוכה משתשכח החמה. נר חנוכה, נרות המקדש, זה סדר השתלשלות, מתי שיש אור. פלג המנחה, קצת השמש מתחילה לשקוע, כי עדיין צריכים להחזיק את המעמד שיש אור. איזה אור יכול להאיר גם שהשמש שוקעת? רק אור של למעלה מסדר השתלשלות. לכן נר חנוכה, כל הוורד של נר חנוכה, שזה יכול להאיר גם את החושך. אם זה תאיר אותו כמו הזמן המקדש, אז זה יימשך, זה אור גבולי של סדר השתלשלות. שם היוונים הרי תימו. וכדי להדגיש את הכוח ואת הקדושה של נרות חנוכה, דווקא מדליקים יש תשכח החמה. כי זה האור אינסוף של למעלה משתלשלות, יכול להאיר גם את החושך. אז יוצא שנרות חנוכה הם במעלתם נשגבה עד כדי כך, למעלה מנרות המקדש. לכן הנרות הללו הם בטלים לעולם. קורבנות בטלים, נרות חנוכה לא בטלים לעולם. לא עושים היום קורבן, אסור לעשות קורבנות היום. נרות חנוכה מדליקים, כל אדם מדליק קורבן נרות חנוכה. ויותר מזה, היום בכל בית כנסת, אפילו ביום רגיל, מדליקים נרות וכולי, כל שכן בחנוכה. כי נרות חנוכה יש בהם איזה עניין עצמי, שהגלות והקליפות לא יכולים לגוע בזה. זה המעלה של נרות חנוכה. אז מי שסובר שיצאת הכוכבים מהדלקה, זאת אומרת שיעור יותר גבוה. כן, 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 כן.
כן, זה כל הזמן בלילה, להדליק, להדליק. כמה שיותר חושך להדליק, להדליק. אפילו אדם מקיע עד חצות לילה, מדליק. כשיותר חשוך, אז אור יותר קצת יכול להעיר. דווקא אור פחות יכול להעיר. הכוונה לומר שהקליפות מתבטלים. זה אור שהקליפות יכולים להתבטל בפניו. בואו נקרא עוד סעיף אחד. עוד כוס, בבקשה, כוס. תודה. ביור העניין בעביד הסעוד, או יש לכם פרק עמוד הבא. כן? ביור העניין בעבודת האדם. ביור העניין בעביד הסעוד, או מה עם רגילים? לא לקח ביור בעביד הסעוד, או... מה, ביור של העניין בעבודה בנפש האדם, הנה היוונים רצו להשכיח מאיתנו את העניין של הקדושה שבתורה. תזה שהיוונים תימו את השמנים שבהיכל, ומפני שכל מלחמתם הייתה מלחמה רוחנית, שלא רצו לפגוע בגופם של ישראל כמו אמן, אלא עיקר רצונם היה להשכיח תורתם ולהעבירה מחוקי רצונך. וגם בזה גופה, בזה שלחמו נגד התורה ומצוות, עיקר מלחמתם הייתה נגד הרוחניות והאלוקות התורה ומצוות. אתה רוצה לקיים תורה ומצוות, תקיים. אבל תפסיק להיות נאיבי, רוחניות, אלוקות. תקיים את זה, גם אנחנו יש לנו כל מיני סמלים וכל מיני מצוות. וזהו להשכיחם תורתך דווקא. שגם ליוונים לא היה אכפת כל כך שישראל לימדו תורה, אלא שרצו שלימוד התורה יהיה רק מצד השכל שבתורה. כי חוכמתכם ומינתכם לעיני העמים. וכל עיקר מלחמתם הייתה שביקשו להשכיחם תורתך, להשכיח חס ושלום את ישראל, שהתורה היא תורת הוויה. תלמדו תורה, אבל זה לא תורת הוויה. מה אתם כל דבר מכניסים סמנים של קדושה? זה חוכמה. כמו שאמרנו קודם, אצלהם זה אין יותר מזה. א' זה החוכמה. אצלנו החוכמה זה ב', א' זה אלוקות שבתורה. אין להם את זה, אצלהם זה רק החוכמה. על דרך זה מצוות שמלחמת היוונים הייתה נגד האלוקות שבמצוות, מה שהמצוות הם רצונו יתברך. זהו להעבירה מחוקי רצונך, חוקי דווקא ורצונך דווקא. משפטים אתם רוצים לקיים, תקיימו. עדות אתם רוצים לקיים, תקיימו. משפטים לא תגנוב, תרצח. ציווי שאין לו הסבר, אל תקיימו. זה לא. במילים אחות, תיקחו את האלוקים בגובה העיניים. אם אלוקים מדבר איתכם בגובה השכל ואתם מבינים אותו, תמשיכו איתו הלאה. זה היגיון? היגיון. או היגיון או סמלים, זכר למאורעות שהיו. פסח, סוכות, בבקשה, גם לנו יש. אבל חוקים? לא. מה זה חוק? או שתסביר לנו או שאנחנו לא עושים. אין דבר כזה לעשות שלא מבינים. פרה אדומה. פרה אדומה. תומה וטהרה בכלל, כל התומה, חוקי טהרת המשפחה. זה הכל. הרי אין המת מטמא ואין המים מטהרים. דברים שזה הם אמרו, זה לא. מדבילים אחרות, היוונים, מי האלוקים של היוונים? השכל שלהם. זה האלוקים שלהם. אז את מי הם עובדים? את עצמם. הם עובדים את עצמם. הם לא עובדים אלוקים, הם עובדים את עצמם. אפילו השכל, לא הגוף. השכל שלהם זה כמו הגוף. עובדים את... מה שאני מבין. מה שאני מבין זה מה שאני עושה. הכל מתחיל ממני ונגמר בי. תראה איזה אנשים קטנים. הכל מתחיל ממני ונגמר בי. זהו. מה שאני מבין זה מה נכון, מה שאני לא מבין זה לא נכון. לא מבין אז לא. אתה אומר לי ש... ושלמה המלך אמר על פרה אדומה, על תואר... אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. ממה? בלי להבין לעשות דברים ככה בקבלת עול? לא מוכנים, שום פנים ואופן. אם האלוקים יסביר לי, יהודי זה בדיוק הפוך. פעם שמעתי מהרבי בהתוועדות. אז חסידים אומרים, הלוואי ונזכה לקיים את העדות והמשפטים כמו שמקיים את החוקים בשמחה. שמעת? היוונים, הפוך. אל תקיימו את החוקים. ואם כן את החוקים, תעשו את הכל כמו שאתם מבינים. חסידים אומרים הפוך. הלוואי שנקיים את הדברים שמבינים באותו קבלת עול, באותו טהרת הלב. היה חסיד פעם שנכנס לרבי ליחידות. הרבי ביקש ממנו לעשות איזה עניין. לפעול באיזה עניין. היה עניין קצת ככה שהיה דורש עבודה. הרבי אמר לו, והרבי קרא לו בשם. ואמר לו, רובן, אני רוצה להסביר לך למה אני רוצה את זה. אתה שיוכל, שיעשה זה יותר בשמחה. החסיד בחוצפה ובאהבה, הוא אמר, רבי, אל תסביר לי. אני רוצה לעשות כי אתה אמר, אתה לא בגלל שאתה מסביר לי. הוא לא רצה שהרבי יסביר לו. הרבי חייך. זה חסיד. תסביר לי, אתה מבין? הרבי יסביר לו. הרבי נשמה מעולם האצילות. הוא זרע בהמה. כך כתוב, אנחנו זרע בהמה, אנחנו נשמות נמוכות, נשמות האצילות.
אבל הצדיק צריך לצמצם ולהסביר לו. אם אני צריך להסביר לך, זאת אומרת שאתה כזה גס שאם אומרים לך מלמעלה, אתה לא מוכן לקיים. צריך להסביר לך, לדבר איתך. אמר לו, אני רוצה להשאיר את זה ככה, אמרת זה מספיק. זה הסתכלות, זה הסתכלות של חסיד. אמרת זה מספיק, מה הצדיק אמר, אז מה, צריך, הוא צריך גם להסביר לי, מה, אתה מבין, אני בר שיח שלו, אני בר פלוקטה, הוא יסביר לי וישכנע אותי וזה. אמרת, אז אמרת, גמרנו. מה, שם צדיק אומר, אז הוא אומר, דברי אלוקים חיים. תשאיר את זה ככה, אני רוצה לעשות כי אתה אמרת. לזכות לקיים את העדות ומשפטים כמו החוקים. כמו שחוקים עושים, שם רוצה, או, יש אפשרות לעשות משהו בלי להבין, אוי, כמה זה טוב. אפשרות לעשות משהו בלי שמבינים. זה היוונים לא הסכימו, לא יכלו לסבול את זה. לא יכלו לסבול את הנקודה הזאת. דרך זה במצוות שמלחמת הם נגדי אלוקות, שבמצוות מה שהמצוות, אם רצונו יתברר את זה, אולי אווירה מחוק רצינו, חוקי דווקא, רצונך דווקא, שני פירושים בזה. שעל המצוות, די עדות ומשפטים להיות מצוות שכליות, הסכימו גם היוונים. כל מלחמתם היה נגד המצוות דחוקים, מכיוון שאופן קיומם הוא רק מפני שהם רוצ נווי. פירוש הבית בעומק יותר, זהו מה שביקשו להעביר מחוק רצונך, הוא בכל המצוות, גם באמיצות די עדות ומשפטים. הרב אומר, שהאמת הם רצו לבטל את כל המצוות, כי הם קלטו והעריכו שגם במשפטים אנחנו עושים את זה כי זה רצון השם. אמרו, אנחנו רואים שגם כל ההסברים שאתם מוכרים לנו במשפטים, אתם יודעים שלא זה האמת, יש פה איזה חוק. אז להעבירו מחוק רצונך, זה לא רק החוקים. אנחנו מרגישים שגם בעדות ומשפטים זה אתם עושים בגלל החוק. עכשיו הרב הולך להסביר בהמשך המאמר, איך גם בעדות ומשפטים שלכאורה זה הגיוני, איך יש בזה עניין של חוק. בואו נראה עוד סעיף אחד. הסעיף ד' זה סעיף יסודי. יובן זה על פי הידוע, שגם המצווה שדה עדות ומשפטים, צריך לקיים בעיקר, פני שהם רוצ נשם, כמו החוקים. בעניין זה שגם המצוות שיש עליהם טעם צריך לקיימם, פני שהם רוצן השם, שימו לב, יש פה דקות. הוא לא רק מצד האדם המקיים, שקיום המצוות שלו צריך להיות בדרך עבודת אבן, שזהו דווקא שמקיים את המצוות. לא מצד הטעם והשכל, כי מצד ציווי האדון, אלא גם מצד המצוות. כי כל המצוות, גם המצוות שיש עליהם טעם, הם רצונו יתברך, רצון שלמעלה מהטעם, ורק שכך גזר הקודש ברוך הוא, שהרוצן דמיצס אלו יתלבש גם בטעם. אתם רואים מה שכתוב פה? שימו למה שכתוב פה. שיהודי מקיים מצווה של משפוטים, לא תגנוב. מה יכול להיות יותר ברור מלא תגנוב? אתה צריך לקיים את זה דבר ראשון, כמו עבד. השם ציווה לא לגנוב, לכן אני לא גונב. אני מצד עצמי הייתי גונב. השם ציווה לא לגנוב, אני לא גונב. לא מכיוון שזה הגיוני. השם ציווה. שתיים, אפילו מצווה שהיא פשוטה, אתה צריך להגיד, אתה יודע למה אני מקיים אותה? כי זה רצון אלוקי טהור. מה זה רצון אלוקי טהור? אני הרי מבין את זה. השם גזר שתבין את זה. אני יכלתי להיות מטומטם בלא תגנוב, ולא מבין כלום. כמו שאני לא מבין בתומה ותארה. הקדוש ברוך הוא עשה איתי נס, הוא גזר שנוכל להבין את הלא תגנוב. עכשיו כולם יכולים לשאול, איך זה יכול להיות שזה גזירה? זה מאוד מאוד הגיוני. רבותיי, זה הגיוני כי השם גזר. זה לא הגיוני מכיוון שזה הגיוני. אני אשאל שאלה, אדם שהוא מיליונר ונפל לו מהכיס 50 שקל וליד זה עומד אדם עני שלא אכל כבר 3 ימים, מה אומר ההגיון? למי מגיע 50 שקל? לעשיר. ההיגיון מה אומר? להיגיון? כן. אם אני רע, לבריאות. אם אני רע או רעב? רע. אני שואל אותך אם אתה עומד מהצד. זאת אומרת, האדם הזה מיליונר, הוא יכול לתת כל יום 10,000 שקל, והוא לא יודע שהוא הוציא את זה בכלל, כי הוא, ברוך השם, השם בירך אותו. נפל לו 50 שקל ועבר לידו בן אדם שלא אכל יומיים שלושה, הוא חייב לקנות משהו לאכול. ההיגיון אומר שצריך לתת 50 שקל לאותו אדם. זה לא גניבה, זה מצווה. ואני בטוח שהעשיר מסכים לזה, ואתה לא מחסיר לעשיר שום דבר. מצד ההיגיון, אבל התורה אומרת לו, לא תגנוב. אפילו אם זה פרוטה נפל לעני מהכיס, לא 50 שקל, פרוטה, לעשיר, לא תגנוב.
זאת אומרת, שזה לא בדיוק הגיוני, יש פה חוקים גם בדברים האלו. זה שהיום לא תגנוב כל כך מובן, זה מכיוון שהשם גזר. זאת אומרת, שאני ניגש למצווה, אני צריך לומר, אין אצלי משפטים, אין עדות. בעצם זה הכל רצון אלוקי טהור. למה אני זוכה להבין חלק מהמצוות? כי השם גזר, והגזירה שהוא גזר, פעל בעולם שאני יכול להבין. זה דומה לשבת. שבת גם, זה נהיה מקובל שיש יום חופש נכון, בשבוע. נכון, נכון. וגם אצל משל היהודים, לא יודע, אבל זה... נכון, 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 נכון. קשה, אני אגיד לך מה זה קשה לקבל את זה, כי אנחנו כל כך התרגלנו שזה הגיוני, שקשה להבין שהשורש הזה למעלה מההיגיון. כי הקדוש ברוך הוא גזר בכזה תוקף שזה יובן בשכל, שהוא גזר את הגזרה הזאת, זה נהיה הגיוני בשכל. לא, זה היה טובה. כן. האמת היא שתקח מלב אחרי שנה, זה גם... גזירה, גזירה. כן, כן, כן. זה באמת קורה. כן. ולא עוד, אלא שגם טעמי המצוות, כמו שהם למיטתם, הם למען הבנת השכל האנושי, דעמיתת טעמי המצוות, וכמו שהם בחוכמתו יתברך, ומכיוון שחוכמתו יתברך היא אין סוף, בפרט שהוא יתברך וחוכמתו אחד, הרי אין שייך ששכל מוגבל דנבראים, יוכל להשיג אמיתת הטעם דהמצוות. מה, השכל שלי המוגבל יכול להבין את האין סוף, זה לא שייך? כמו שכתוב באיגרת הקודש, שטעמי מצוות לא נתגלו, והם למעלה מהשכל וההבנה. וגם באיזו מקומן שנתגלה ונתפרש איזה טעם המובן לנו לכאורה, הנה טעם זה המובן לנו, אינו תכלית הטעם. מה שאנחנו מבינים, כל מה שאנחנו מבינים במצוות זה הטעם האמיתי למצוות? מה פתאום? מה שאנחנו מבינים זה כמו ילד בכיתה א' או בגן שמסבירים לו, הסברים נכונים. אבל מי שעומד בצד אומר, נו בסדר, בשביל ילד בכיתה א' זה הסברים טובים. המדרש אומר בקהלת רבה, כל התורה שאדם לומד בעולם הזה, הבל לגבי תורתו של משיח. אתם שומעים מה שכתוב פה? כל התורה שאדם לומד בעולם הזה, לגבי מה שהתגלה, הבל. למה? כי פתאום ייפתחו כאילו שערי החוכמה וכאילו טעמים, שנבין שכל הטעמים שהבנו לפני זה, לגבי האין סוף שהתגלה בתורה בימות המשיח, אנחנו נקרא לזה בשם הבל. כי טעמי מצוות עדיין לא נתגלו. ישקני מנשיקות פי, הוא אומר רש"י בשיר השירים, עוד עתיד להופיע עליהם ולגלות סוד טעמי תורה ומסתר צפונותיה. כל מה שאנחנו לומדים את הטעמים של היום זה... על קצה המזלג נותנים לנו להבין לפי רמה של כיתה א', אולי, לא, אולי זה גן, לא יותר מזה. משיח יבוא פתאום על כיתה ב', יש שיר של, ששרים ביידיש, זה על יסוד המדרש, שמשיח הגיע, כולם נלך לחיידר עוד פעם ללמוד א' ויס. קרים את השיר הזה, כזה שיר. גיין צריג על אין חיידר, כולם, זה מדרש, כולם ייכנסו עוד פעם לחיידר מחדש, להתחיל ללמוד מחדש. אני מקווה שהאלף בתישארו אותם אלף, כנראה שכן, אבל האלף יהיה אלף אחר והבית יהיה בית, המשמעות יהיה אחרת. תלמד את כל התורה, הכל מחדש. זה חייב להיות ככה, אני אומר לכם למה, ראיה ברורה. לעתיד לבוא את רוח התומה אוויר מן הארץ. איך נלמד את כל הפסוקים, ערוות אחיך, מחלות אסורות, כל מה שכתוב פרשת בחוקותיי, הפך הברכות, הרי לא ימחקו עוד אחת מהתורה. וזה חלק מהתורה שהוא וחוכמתו אחד. וימשיכו ללמוד את זה בתורה. ברור שפתאום נלמד פירוש חדש, שנראה שמה שהבנו אז בכלל לא היה כוונה. כל הלא תעשה, איך יסבירו את כל הלא תעשה? גמרנו, אף אחד לא רוצה לעשות עבירה, אין עבירה. אין, המושג עבירה נשכח מהלב, אף אחד לא עובר עבירות. לא רוצה לעבור עבירות, אז איך אנחנו נלמד כל הלא תעשה? יהיה פירוש חדש בתורה, הכל יהיה חדש. אנחנו נבין בתוך הפשט פירוש חדש, לא שחס שלום התורה תהיה מוחלפת. התורה תישאר בדיוק מה שהיא, אותה מילים. הכוונה. הכוונה וההבנה, התפילין יישארו אותם תפילין. אבל אנחנו נבין פתאום מה הולך בתפילין, מה שלא הבנו אף פעם. לא, הבנה חדשה לגמרי. שהאותיות יישארו והצירופי אותיות ישתנו? לא, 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 לא. אותם הצירופי אותיות גם יישארו. זה עוד יותר טוב. בצירופים העכשוויים... תקבל פירוש חדש. אם אתה משנה צירופים, אז זה כבר לא קונץ. הקונץ הוא שבצירופים העכשוויים יתגלה עומק חדש, אתה תצחק על עצמך, איך הבנת פעם את התורה. אומרים שלפני מתן תורה, למדו תורה, אבל בשורש. כן. אז מה זה הצירופים אחרים, לא? לא, למדו גם את הצירופים שלנו בהבנה אחרת. בהבנה אחרת. ועד הרבה זה שהוא באיזו מקומה נתגלה ונתפרש איזה טעם המובן לנו הוא פלא גדול. מה שקצת אפשר להבין זה פלא. והוא רק חסד השם שגם שכל האדם יהיה לו איזה השגה בזה.
גם לאחרי שבחסד השם יתגלה ונתפרש טעם מובן לנו, הרי ידוע שהטעם הוא רק על כללות המצווה ולא על הפרטים, שמכל זה מובן שגם מצוות דעות ומשפטים כמו חוקים לגבינו, מכיוון שגם טעמי המצוות שמצד חוכמתו יתברך הם למעלה משכל הנבראים, אבל באמת זה הכל למעלה משכל הנבראים, רק הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד ונתנו להבין קצת מהדברים לפי הרמה שלנו עכשיו. והיוונים הרגישו שגם אנחנו שמקיימים את המצוות ואומרים הסברים, בעומק אנחנו אומרים, זה הרבה יותר עמוק ממה שמבינים. והם לא יכולו לסבול לזה. שיהודים מקיימים מצווה, והם משדרים בקיום המצווה שלהם, שמה שהם מקיימים את המצווה, זה ציווי. ואתה שואל, למה אתה מקיים את המצווה? הוא מסביר לך כזה סיבה, ואתה שומע בכל המילים שהוא אומר לך, זה צו אלוקי ואני לא יזוז ממנו. לא יכולו לסבול לזה. שאת שואל אותו למה אתה לא גונב? כי השם ציווה לא לגנוב. לכן אני לא, רק בגלל זה אני לא גונב. יש גם הסברים, אבל הסברים האלו זה לא איי-איי-איי. זה רק חלק, זה רק זה, זה רק זה. ולכן להעבירה מחוקי רצונך, הם לא יכולו לקלוט בכל המצוות, הם לא יכולו לסבול את העניין של למעלה מתעמדת. חזיר, איפשי בחזיר, אדם אומר. כן? איפשי, איפשי. ציווה עליי, כן? איך? היוונים כנראה שהיו להם גם שיעורי חסידות, לשר של יוון למעלה, היה שיעורי חסידות רציניים, ופה הוא שידר ליוונים שלמטה מה שהוא הבין למעלה. היוונים פה למטה היו יוונים, אבל מאיפה היה להם כזה תוקף להיכנס? אבל אתה רואה שהם נכנסו לבית המקדש, בניגוד לבוכדנצר והרומאים שהרחיבו, לא נגעו, רק טימאו את השמנים. זאת אומרת, היה להם כזה, אדם נכנס לבית המקדש, אחרי שכבר ניצחו אותם במודיעין. יכול לשבור, לא, רק הזיזו, הזיזו את השמנים. זאת אומרת, שהיה להם איזו הבנה שזה מקום קדוש, אנחנו רק רוצים להוציא להם את הג'וק הזה מהראש, שיש תומה ותרה. תפסיקו עם זה, אין תומה ותרה. יש שכל, יש אנשים. אותו שמן, רק. כן, והאמת היא, תיקח שמן, תמת, תדליק אותו, הוא דולק אותו דבר. זה עניין אלוקי. כן, וזה הכל תומס אסת. תומת אסת, אתה רק מזיז אותה ככה, שום דבר, וזה נטמע. גם אם יהודי נוגע באיזה יהודי שטמע ומתמאמץ, גמרנו זה כבר למנורה, זה שמן כשר לסלט בסעודת מצווה, בהכשר בדץ, אבל למנורה התאורה זה לא כשר. זה, הם לא הבינו קדושה, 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 לא הבינו מה זה קדושה. הבינו רק מה זה, מה שאפשר למשש בידיים, או בשכל. משהו שלמעלה מהשכל, עד כאן. אי אפשר יותר מזה. ויתרה מזו שהם רצונך, רצונו יתברך שלמעלה גם מחוכמתו. זהו מה שהיוונים ביקשו להעבירה מחוק רצונך, הוא גם המצוות דעדות ומשפטים. כי היוונים ביקשו לעקור חס ושלום מישראל את ההרגש האלוקי שבמצוות. שכל המצוות הם חוכמוס ויסבורך שלמעלה מסייך לנושי, להעבירו מחוקי. וביקשו לעקור חס ושלום את ההרגש שהמצווס הם רצוני יסבורך רצונך. הם לא יכלו לסבול את העניין שזה רצונך. בואו נראה עוד רק את סעיף A. וזה הובן לשון הגמרא, שנכנסו יוונים לאכול. תימו כל השמנים שבאכול, משמעות הלשון הוא, שנכנסו לאכול, השתדלו והתאמצו לטמא את השמנים, כדי לנצח השמנים את ישראל. כי איכל, כמו שאמרנו קודם, הוא בינה. ושמן הוא חוכמה שלמעלה מהשכל דבינה. כנ"ל ששמן הוא בחינת קודש. לכן תימו כל השמנים שבאכול דבינה, בכדי להפיק חס ושלום את מזימתם, להשכיחו מתורתך ולהעבירו מחוק רצונך, אלא שלימוד התורה וקיום המצוות יהיו רק מצד השכל. עד כאן הרבי מבאר מה היוונים רצו. בקטע השני של המיימר הוא מבאר איך חשמונאי ובניו ניצחו. חשמונאי ובניו נעמדו במסירות נפש ואמרו, אנחנו עומדים במסירות נפש, רק שמן טהור, ורק את הקדושה. התעורר אצלם העניין של יחידה שבנשומה, ככה ולא אחרת. בזה שהם נעמדו ככה, הם פעלו את העניין של ניצחון על היוונים, וזה הנס של חנוכה, איפה שהיוונים לא יכולים להגיע, ונקודת האמת, נקודת הפח, שמן הטהור, שנמצא אצל כל אחד מאיתנו, שם היוונים לא יכולים לגוע. חיים לחיים, כל שנה ושנה יש עוד פעם מתעורר העניין של מלחמת יוון, וכל שנה ושנה מתעורר עוד יותר בחוזק את העניין שיהודי קשור לקדוש ברוך הוא למעלה מטעם ודעת, חוקי רצונךו, אז נתחבר לעניין של חוקי רצונךו, לעבוד את השם בשמחה מצד העניין של חוקי רצונךו, למעלה מטעם ודעת, לעשות את זה בשמחה כמו שמבינים, או לפי חסידות, לעשות את העדות שמבינים בשמחה כמו שלא מבינים. חיים לחיים. חיים, חיים.
איי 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 תדיי איי דיי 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 דיי